צהריים טובים, באתי למנחת עין ורד, לג'ינג'י, לאכול את השקשוקה המאוד טעימה שלו. כרגע אין פעילות של מטוסים וטרקטורני תעופה, כי השעה די מאוחרת, אבל זה המנחת, והנה שם אתם רואים איזשהו מטוס קל, וזהו, אני... אשמח שלרעיין אותו גם בנושא של היבטים חברתיים, וגם אשמח לתת לו פרסום, כי כל מי שמתראיין מקבל פרסום חינם.